שלום לכולם, צהריים טובים. אני רוצה לדבר היום על על מה שאימא שלי הייתה פעם אמרה כששאלתי אותה איך היא מרגישה, אז היא אמרה, אתה רוצה את התשובה במילה אחת או בשתי מילים? במילה אחת טוב, בשתי מילים לא טוב. ואני רוצה להוסיף בשלוש מילים, טוב ולא טוב. אני רוצה לדבר, האם אנחנו בשוק שהוא שוק של שברים או של דובים, לאן פנינו מועדות? יש סיגנלים כאלה שיש מקום לאופטימיות, אני רוצה קצת להזכיר אותם. אבל יש גם סיגנלים שואלים מה עם הדובים בפתח. חלק מהשאלות שואלו על ידי הדובר הקודם, חגי, אני חושב שבהחלט רלוונטיות, אבל גם נצא לראות את השאלה ולהתייחס בהקשר לכך, האם יש מקום לזהירות. לדבר קצת על הסיכונים והסיכויים. בחלק האופטימי, גם נאמר פה, כשאנחנו משווים תשואות לשווקים אחרים, אנחנו רואים ששוק המניות, כשמדברים על שווקי המניות כאן, שוק מאוד, שוק שהוא דומה לשווקים אחרים, שערי המניות עולים, כולם נהנים ממנו. כשמדובר על החוב העסקי, חוב של הסקטור העסקי כאחוז מהתמ"ג, החוב העסקי בישראל, אנחנו מצב לא רע, הוא יורד בהתמדה, ובוודאי אנחנו במצב יותר טוב משווקים אחרים. עשיתי פה השוואה של מה התשלומים הצפויים על אג"ח שכיר, כאשר אני משווה בין תשואות על אג"ח שמעל 8%, שאולי נותן איזושהי אינדיקציה לחוב בעייתי, לעומת המצב שהיה בינואר 2009. אני חושב שהשקף מדבר בפני עצמו, אנחנו במצב אחר לחלוטין, היקף הסדרי החוב, יש הסדרי חוב, אבל היקף הסדרי החוב הוא דווקא במגמת ירידה, אחוז החוב הבעייתי הוא יותר קטן, עדיין מקום לדאגה, עדיין אנחנו לא יכולים לשקוט על שמרנו, אבל בהחלט אנחנו, יש פה איזשהו סוג של מגמה חיובית. מדד הפחד, ויקס, מדד הפחד בישראל נמצא בשפל היסטורי, הוא לא היה אף פעם כך, גם הוא יותר נמוך מהתקופה שלפני המשבר ב-2008. אנחנו אפילו יותר נמוכים מזה של ארצות הברית. אינדיקציה חיובית, סוג של סנטימנט חיובי. גם כאשר אנחנו מדברים על אמון הציבור, למרות שהייתה מגמת ירידה במשך כמה שנים, בשנה האחרונה יש מגמת עלייה. המגמה הזו כבר נמשכת כמה שנים בארצות הברית אחרי שהגיע השפל, אבל אצלנו אנחנו מצב לא רע. אבל איפה אנחנו בדיוק נמצאים? אנחנו מודדים את חצי הכוס המלאה, היא חצי, היא יותר, היא קצת פחות, אנחנו מסתכלים לפעמים במשקפיים ורודות או לא, איפה אנחנו בדיוק נמצאים. אני חושב שיש מקום לזהירות. שלושה דברים שאני רוצה לדבר עליהם. אחד, זה העודף מזומנים, יש הרבה מאוד כסף, צוין פה ואני גם אתן כמה מספרים, יש עודפי ביקוש, אבל בצד הזה יש היעדר של עץ ההשקעות. יש גם מחירים גבוהים. האם יש מחירים גבוהים של מניות ואג"ח? דובר עליהם במיוחד על רקע העליות בתקופה האחרונה. ואנחנו בסביבת ריבית נמוכה, גם זה נאמר, בסביבת ריבית נמוכה, היעדר אלטרנטיבות להשקעות, לפעמים התיאבון לסיכון גדל. הרקע הוא המשבר 2008, אנחנו עדיין שם. משבר אג"ח, תספורות, תגמול בכירים, כל מה שאנחנו שומעים חדשות לבקרים, ריכוזיות, רגולציה מקומית, גבוהה מדי, פחות גבוהה, צריך לאזן אותה, כפילויות בין רגולטורים, הוצאות רגולציה והאטה כלכלית. נאמר פה, אנחנו במגמת ירידה, נכון שבתקופה האחרונה היה עדכון כלפי מעלה, נכון שבישראל אנחנו מצב לא רע לשווקים אחרים, אבל אנחנו במגמת ירידה, עולה בכלל השאלה אם אי פעם גם בישראל וגם במדינות אחרות נוכל להגיע לשיעורי צמיחה שהיו בעבר. ומה לגבי הנפקות ומחיקות? פה התמונה לא ורודה במיוחד.
מספר ההנפקות הראשונות בשנים האחרונות הוא נמוך. המספר ההנפקות, דרך אגב, גם בשנים האחרונות, גם בשווקים אחרים, עד 2012 היה נמוך, אבל ב-2013 יותר ויותר הנפקות בשווקים אחרים, בישראל אין הרבה. אנחנו מדברים הרבה על חברות שנמחקו. 142 חברות נמחקו בארבע שנים האחרונות, גם זה סוג של אינדיקציה. אני גם לא רוצה שניבהל יתר על המידה, כי רוב המכריע של החברות האלה זה כתוצאה ממיזוגים או כללי שימור או חברות שהגיעו לסוף דרכן הכלכלית. מיעוט מהחברות בעצם מביקש להימחק מהמסחר ולא הרוב. לא רק זאת, גם רוב החברות שנמחקו הן בדרך כלל חברות שהערך שלהן בשוק הוא יחסית נמוך. סך התיק הנכסים של המוסדים דיברו, היום הוא טריליון וחצי, עד סוף 2020 הוא יעלה, יש כאלה שאומרים, הרבה מעבר לשני טריליון שקלים, וזה נתון לכשעצמו מאוד מעניין, אני חושב שהוא מאוד מאוד רלוונטי, גם לדיון שבמצגת הקודמת, אבל גם לדיון הנוכחי. מדוע הוא רלוונטי? א', בגלל שאנחנו רואים, כשאנחנו מסתכלים על התפלגות ההשקעות של המשק הישראלי בחול, הוא הולך ועולה, הוא הולך וגדל, אפשר לראות בזה בהחלט סוג של התפתחות טבעית בהשקעות, אבל יש לזה חשיבות כשאנחנו לוקחים בחשבון גם את העובדה שאין הרבה הנפקות בישראל. המשמעות היא שיש בישראל כסף למשקיעים מוסדיים שמממנים פעילות עסקית בחול ולא מממנים פעילות עסקית בישראל. עכשיו, שאלה למה? אני לא בא בטענות למשקיעים מוסדיים, אבל זאת עובדה. אולי בגלל שזה נכון לעשות פיזור ההשקעות שם, ואולי בגלל שאין מספיק עץ המוצרים. על זה אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מטפלים בזה. כשאנחנו מדברים על גיוס הון באג"ח קונצרני, שוק האג"ח הקונצרני הוא לא נורא, אבל רוב ההנפקות הן בעצם סדרות, הן לא הנפקות חדשות, אלא סדרות חדשות, וגם השנה קצב ההנפקות בשנת 2014 של אג"ח קונצרני יותר איטי מהשנים הקודמות. כשאנחנו מסתכלים על התפלגות חודשית של הון שגויס על פני שנים, אנחנו רואים יותר ויותר שההנפקות הן יותר ממוקדות בשנים, שהן יותר ממוקדות לדירוג גבוה. אבל דווקא על רקע העובדה שבמשך כמה שנים, על רקע ועדת חודק, ועל רקע כללים שאגף שוק ההון עשה, וגם כללים של רשות ניירות ערך, ביקשה מהקרנות הנאמנות שאנחנו מופקדים אליהם, על רקע זה יותר ויותר השקעות מוקדו לטובת אגרות חוב שהדירוג שלהם גבוה, שדירוג נמוך דווקא הוזנח. אבל זה לא מה שקרה בשנה האחרונה, או בשנתיים האחרונות. האם אנחנו שוק דובי? אני אתחיל בשוק המניות. מכפיל הרווח, ומכפיל רווח, קחו את זה בערבון מוגבל, כי אפשר למדוד מה מכפיל הרווח בכל מיני דרכים. ויש לו גם מגבלות. אבל יש משהו מאוד משותף, משהו, אני חושב, בכל זאת מלמד, אם משווים אותו באותו דרך על פני שנים. זה ממוצע על פני שנים, ממוצע על מדד תל אביב 25, מכפיל רווח, המדד על מניות אחרות, המכפיל רווח הרבה יותר גבוה. מדד תל אביב 25, היום הוא 24. 24 למי ש... אני מניח שהרוב מכיר את זה, אבל בכל אופן, מכפיל רווח של 24 משמעות היא שהתשואה הצפויה על מניות היא סדר גודל של 5%, 4%. עכשיו, שוב, יכול להיות שהמכפיל הזה הוא לא משקף, אבל מה שאנחנו כן יודעים, שבשנים של משבר, למשל 2008 זה היה 25, וב-2009 זה היה, סליחה, בשנת 2000 זה היה 29, אנחנו יודעים שבתקופות של טרום משבר המכפילים היו גבוהים. זה לא אומר שבהכרח צריך להיות משבר, אבל זה בהכרח אומר שאנחנו צריכים להיות זהירים. אני אתן לכם דוגמה למה אנחנו צריכים להיות זהירים. למשל, מספר החברות בישראל עם הערת עסק חי, 98 חברות מתוך
כמעט 500, אנחנו מדברים על כמעט 20% עם הערת עסק חי. אם אתם מוסיפים הפניית תשומת לב, אנחנו מדברים על כמעט 30%. המצב בארצות אחרות, איך אגב, הוא לא כל כך שונה, אבל זה עדיין לא משנה את העובדה שאנחנו נמצאים במקום שאנחנו צריכים להיות זהירים. אנחנו חושבים את הצורות בין ישראל לארצות הברית, דובר על זה, הפער הולך וקטן. איך זה שהוא קטן? מה קרה בשנים האלה? זה רק סביבת הריבית היא זו שהורידה? או שיש איזשהו תמחור יתר, משהו שהוא בהיעדר עצה של מכשירים, אנחנו משלמים מחירים גבוהים יותר. זה בא לידי ביטוי גם במה שנאמר קודם, מרווחים נמוכים יותר, נמוכים מאוד, פחות מ2%, לעתים הרבה פחות. הנה לדוגמה, לאחרונה הונפקו אגרות חוב ללא ביטחונות והתניות פיננסיות חלשות יחסית, עם תשואה במרווחים של 3% עבור דירוג שהוא בסביבות BBB, ותשואה של 1.6% מעל האג"ח הממשלתי באגרות חוב של A+. אנחנו גם רואים תופעה נוספת שאנחנו ראינו אותה לאחרונה, מיזמי השקעה בניסיון לחפש תשואה. מטרידה אותי התופעה של מיזמי השקעה שמבטיחים תשואות גבוהות ומצליחים למשוך משקיעים שמחפשים תשואה גבוהה. אנחנו פרסמנו לאחרונה גם הערת הזרה בעניין הזה. הערות הזרה, אמרנו שצריך לשאול האם זה מפוקח, וגם אמרנו שאם נופל תחת חוק ניירות ערך, נאכוף בחומרה את הציות לחוק. אז מה צריך לעשות? צריך לזכור שאנחנו בתקופה שסביבת הריבית הנמוכה הזאת, ביחד עם כסף שקיים, עץ הכסף, ביחד עם המחירים הגבוהים יחסית, גם באגרות חוב וגם מניות, מחייבים אותנו להיות זהירים. זה לא אומר שאין פוטנציאל, אבל זה אומר שאנחנו צריכים להיות זהירים. מה אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לעשות? א', אנחנו חושבים שצריך לפתוח את השוק ליותר מכשירים, תחרות, קרנות זרות, להציע את הקפם. אנחנו חושבים שצריך לעודד חברות קטנות ובינוניות באמצעות שוק ההון. אנחנו מדברים היום על הקמה של קרנות שתביאו דרך אותן קרנות השקעות גם בחברות קטנות ובינוניות שאינן יכולות להיות דרך שוק ההון, ובדרך הזאת להציע מכשירים נוספים שהם חשובים לשוק ההון. אנחנו חושבים שיש מקום להפריט חברות ממשלתיות, להביא חברות נוספות לישראל, גם חברות מקומיות שפעילות העסקית שלהם כאן, וגם חברות שפעילות העסקית שלהם בחול. אנחנו חושבים שיש מקום לעודד חברות המו"פ. צוינתם בהתחלה, ועדת המו"פ, יש חשיבות, אני רואה חשיבות גדולה, עצומה, להביא את חברות הטכנולוגיה לישראל, לגרום לכך שהן תהיה שם. זה לא הגיוני שחברות האלה מעבירות את הפעילות העסקית שלהם לחול, ואנחנו, מדינת ישראל, מפסידה מכך. דיברנו גם על איך אנחנו מממנים גם פעילויות שהן קטנות יותר, פעילויות עסקיות, איך אנחנו עושים אותו מימון המונים, ובהקשר לכך, כפי שציינה גם גלית, צריך לחשוב גם במונחים של איזון של רגולציה, איך אנחנו לוקחים בחשבון גם מצעות רגולציה, ואולי בהקשר הזה לחשוב על מבנה רגולציה שקצת יותר יעיל. אין ברירה, אנחנו צריכים להחזיר את אמון הציבור כאן בשוק הזה, ואנחנו כולנו צריכים להיערך לזה, ולכן גם אנחנו צריכים לדבר על אכיפה, ואכיפה ואכיפה. תודה רבה לכם.